פיוטקאסט פרק 31, ברוכים הבאים לפרק נוסף, והפעם יש לנו הכבוד להגיד סבח אל נור למייסד, מנהל מוזיקלי ומנצח של פירקת אל נור, וכן חוקר של המוזיקה הערבית, דמות ידועה בעולם הפיוט ועולם המקאמים ועולם המוזיקה הערבית בישראל, אריאל כהן, ברוך הבא לאולפן הרוצ'ה. עונים אל נור חר, זה לא הפוך. סבח אל נור, סבח אל פול וליסמין. אוקיי, אני הזמנתי אותך אריאל כדי לעשות קצת סדר. דיברנו הרבה בפרקים הקודמים על כל מיני ז'אנרים במוזיקה הערבית, וניסינו להתמקד גם בכלי נגינה, גם בדברים אחרים. אתה בעצם מכלול גם של כלי נגינה, כי אתה מנצח של תזמורת שחוגגת עשור בימים אלו, גם חוקר של המוזיקה הערבית, וגם מכיר את תחום הפיוט, זאת אומרת כל התחומים ביחד. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, היום המוזיקה הערבית בישראל פורחת, הן ב... אתה יכול לפתוח גלגלץ ולשמוע עומר אדם עושה אזכור לאיזה קטע של אום קונסום, ואתה יכול לפתוח, ללכת לבתי ספר למוזיקה ולקורסים לחזנות ולכל מיני מקומות, ולראות שהמוזיקה הזו פורחת בישראל, מה שלא היה בעבר. אז בוא תגיד לי איך היא הונחלה ואיך היא השפיעה והתוותה את המתווה התרבותי של עולם הפיוט ושל המוזיקה המזרחית בכלל בארץ. ואחר כך גם אני רוצה שנצלול לתוך הערבית ונראה שזה לא לגמרי שחור לבן, זה לא או ערבי או ישראלי, אלא גם בתוך הערבי יש הרבה תתי ז'אנרים. תראה, אתה בעצם שואל שאלה כל כך גדולה, שלפחות למספר פרקים, אבל אני אשתדל איכשהו לתמצת את זה. המוזיקה הערבית בעצם עשתה מסלול מאוד מעניין שהגיעה לפה. לפני קום המדינה לא היו פה כמעט יהודים דוברי ערבית. היו כמובן בעליות הראשונות לפני קום המדינה, היו המוגרבים והיו גם ירושלמים מקוריים שנולדו ושמעו את השפה הערבית לצידם, וידעו גם יידיש וגם ערבית כמעט באותה מידה. והם ניזונו בעצם מהמוזיקה הערבית שהייתה באותה תקופה כאן בארץ, אחד המוקדים המרכזיים שלה זה ירושלים ויפו, אם אנחנו מסתכלים על המקום של המגזר היהודי במוזיקה הערבית. אם אני לא מדבר על המוזיקה הערבית, אלא המוזיקה הכללית שהייתה לפני קום המדינה, מה היו שומעים פה ברחובות, בהופעות? אז תראה, אני לא הייתי באותה תקופה, אבל לפחות ממה שאני יודע, אם אנחנו לא מתעסקים במוזיקה ערבית, אז הייתה פה המון המון מוזיקה קיבוצית. והמוזיקה הקיבוצית הזאת בעצם זה מוזיקה רוסית, שקיבלה לפעמים ככה תחפושת בטקסט בעברית ללחן רוסי, ואנחנו שומעים את זה, כל מיני פולקה וכל מיני דברים כאלה, סגנון רוסי, טנגויים רוסיים ודברים שהגיעו לפה בעליות המוקדמות של יהודי אירופה. נחזור לערבית. ואם אנחנו חוזרים לערבית, אז אפשר לומר ש... דמות בשם עזרא אהרון, שאני מתאר לעצמי ששמעת על הדמות הזאת, נגן עוד מהגדולים שהיו בעולם הערבי לדורותיו, אחד המוזיקאים באמת המעורכים מאוד עד היום, למרות שלצערנו לא הרבה מכירים אותו כבר, אבל עזרא אהרון, או בשמו, שם הבמה שלו עזורי אפנדי, היה נגן עוד בעיראק בתחילת המאה הקודמת, ו הגיע למצרים, מותאמר למוסיקה הערבית, הוועידה הראשונה למוזיקה הערבית שהייתה בקהיר בשנת 32, וזכה שם בתחרות, מקום ראשון, ובאמת התפרסם מאוד בעולם הערבי, ועלה ארצה כבר בשנת 34. 34 הוא הגיע לפה והגיע, הוא מתאר את זה גם ברעיונות איתו, שהייתה פה שממה מוזיקלית מבחינה של מוזיקה ערבית. המוזיקה הערבית שכן הייתה פה וצריך לעשות הפרדה, כי המוזיקה הערבית שהייתה פה הייתה או בכפרים בגליל, שזה מוזיקה ערבית בסגנון לבנוני, בסגנון ג'בלי, הרי, סגנון לבנוני וסגנון סורי, שזה דברים הרבה יותר פולקלוריסטיים, הרבה יותר פשוטים, עממיים, או מוזיקה קלאסית שרק התחילה הניצנים הראשונים שלה, ככה איזה 20 שנה לפני זה במצרים, אום כולסום ועבד אל-והאב, בעיקר המובילים של הפירמידה הזאת נקרא לזה, ופה בארץ עדיין לא היה ביטוי לזה, גם לא היו נגנים, לא היו מספיק מוזיקאים, ועזרא אהרון הגיע לארץ ב-34 והגיע לשממה מוזיקלית. איפה הוא חי? בירושלים,
והוא הגיע מרמה גבוהה מאוד של מוזיקה בעיראק, הוא היה ממש ממש מלך, נקרא לזה, מבחינה מוזיקלית. חרף היותו יהודי, לא התייחסו לזה? בתחילה לא התייחסו לזה, אחרי שהוא זכה לפרסום גדול בזכות הזכייה במורטמר, אז הוא הרגיש שמתנכלים אליו, כן. ושיש, שלא בהכרח שהכל היה מדויק, הוא גם היה טיפה טיפה פרנואיד, אפשר לומר את זה ככה, לא חלילה לפגוע בכבודו, אבל כן היו התנכלויות בצורה מסוימת. הוא פעם סיפר ברעיון שרדפו אחריו עם סכין בשוק, והוא נבהל מהסיפור הזה, הוא החליט שהוא עולה ארצה, והוא עלה לארץ כמובן ימי השלטון הבריטי, המנדט הבריטי, ופה הוא החל להופיע, ובכתבות שאנחנו קוראים מאותם השנים, אנחנו רואים שאין קהל לזה. הקהל לא דובר ערבית, לא מבין את השפה שלו, והוא בעזרתו, אולי בעצתו, בעצתם ליתר דיוק, של חבריו דוד ילין ובן צבי, הוא מתחיל להלחין מוזיקה סגנון מזרחי, אבל על טקסטים בעברית של ביאליק וצ'רניחובסקי, וככה מופיע באדיסון ומופיע באימקה. איזה שירים יש לנו בתקופה? לא ביום ולא בלילה, וחניתה, וכל מיני שירים שיכולים להחשב מאוד מאוד רחוקים מעולם הפיוט או מעולם המוזיקה הערבית, אבל כשאתה שומע את הביצוע שלו ואת הלחן, אתה מרגיש מאיפה זה שואב. זה שואב מהמוזיקה הערבית, פשוט עם טקסט בעברי, זה ניסיון, אני לא יודע כמה ניסיון הזה צלח, כן? אבל זה בכל אופן מה שהוא עשה בשנותיו הראשונות כאן בארץ, והוא חיפש נגנים כדי להקים תזמורת, עוד בימי הרדיו הבריטי, היה תחנה שנקראת כל ירושלים, ובמסגרת התחנה הזאת הוא הקים הרכב קטן של נגנים שקרא להם כוכבי המזרח, והיו מורכבים קצת נגנים מירדן, קצת נגנים יהודים ירושלמים מקומיים, למשל רחמים עמר, נגן הכינור, המלחין הנודע, כן. שהלחין עשרות פיוטים שהפכו להיות נכסי הצאן הברזל של המוזיקה הפיוטית הירושלמית, הוא היה גם חלק מהנגנים שם, ובאמת התחילו ככה שנות ה-30 וה-40, סוף שנות ה-30 וה-40, בציפייה גדולה. הוא התקשר לעולם הפיוט או שהוא התמקד בעולם המוזיקה הערבית? לא, הוא החל כמובן במוזיקה ערבית. כשהוא הגיע לפה והוא ראה שאין מספיק דוברי ערבית, כמו שאמרתי, הוא התחיל להלחין מוזיקה בסגנון מזרחי ערבי לטקסט בעברית, וגם כמובן פיוטים. הוא הקליט המון פיוטים, חלק מהם לחנים מקוריים שלו, חלק מהם ביצועים של פיוטי ימים נוראים של מסורת עיראק ו... דברים מאוד יפים, עם עיבודים חדשים שלו, כמובן, הכל במסגרת הרמה המוזיקלית שהייתה עומדת לרשותו, עם הנגנים שעמדו לרשותו, וזה לא היה רמה מאוד גבוהה, חייב להדגיש את זה. ובעצם, כמו שהתחלתי לומר, הציפייה הגדולה הייתה לעלייה של היהודים, ובתוכם המוזיקאים, ממדינות ערב, בתחילת שנות ה-50. גם בשביל ההיצע וגם בשביל הביקוש. בהחלט. גם בשביל מבצעים וגם בשביל קהל שיעריך. בהחלט. וכשעלו ארצה, התחילו לעלות ארצה, 49, 50, 51, יהודים ממצרים ומעיראק ומסוריה, בעיקר מהמדינות הללו, עלו איתם מוזיקאים ממש ממש מובחרים, שאם נקפוץ כמה שנים קדימה, הם מקבלים את התואר תזמורת רשות השידור, או בלשון העם תזמורת זוזו מוסה, שהייתה מורכבת מנגנים שבארץ, בארצות מוצאם, הם היו כוכבים. אברהם סלמן, נגן הקנון, זוזו מוסה, פליקס מזרחי, דאוד אקרם, נגני הכינור, כמובן ססון עבדו, אלבר אליאס, נגן החליל, יעקב מולד המתופף, זה באמת רשימה אינסופית של כוכבים שעלו ארצה, וכאן הם הגיעו גם לסוג של שממה והלם תרבותי. התחילו מאפס? לא רק שהתחילו מאפס, התחילו ממינוס אפילו. אלברט אליאס פעם סיפר לי שלא היה לו איך להתפרנס, הוא היה בצבא בבוקר ובערב מופיע בחפלה, הוא היה יושן באוטובוס כדי לקום בתחנה מרכזית, הוא היה יושן באוטובוס, קם בבוקר לצבא, חוזר בערב להופיע בקפה נוח, כדי להתפרנס, כדי לשרוד. מה שמעניין שהאורם של הכוכבים, כוכבי המזרח האלו, המשיך לזהור גם הרבה שנים אחרי, גם כשהם היו כבר מבוגרים וזקנים, הייתה להם הילה של אלה שיסדו פה את נכון. את השן, אני זוכר את ההופעות שלפני אפילו
15 שנה, אתה רואה את אלברט אליאס עם החליק, כאילו מתנשף, עושה כמה צעים, מתנשף, ואנשים העריכו אותו, הקהל הוקיר לו תודה, והוקיר לו... נכון, זה אנשים שבאמת, באמת, מי ש... לא בהכרח אנשים של עולם הפיוט, אבל גם אנשים של עולם הפיוט, הצרכנים של עולם הפיוט, וגם צרכנים של מוזיקה ערבית בכלל, ואני אפילו אומר שהצרכנים של המוזיקה הים תיכונית, הפופ הים תיכוני, okay. של ימינו, חייב את כל מה שקורה פה לאותה תזמורת. כי אילולי התזמורת הזאת לא הייתה מוזיקה עם גוון ערבי סלש מזרחי במדינת ישראל. הם הכניסו את הריבי טונים לאוזניים הישראליות. הם הכניסו את הריבי טונים, ולא רק את הריבי טונים, את הפרשנות הערבית, אתה תשמע ביצועים בתזמורת של יפה ירקוני, ערכו בתזמורת את יפה ירקוני ואת שושנה דמרי ואת דני סנדרסון. באמת? כן. איזה שיר הוא שם? דני סנדרסון עשה את התמנון היתר בתזמורת. כן, בעיבוד של זוזו מוסה. ואתה תשמע שאפילו שמנגנים מוזיקה לאומני מיינסטרים של אז במוזיקה הישראלית, הם נתנו לזה גוון אחר ופרשנות אחרת, פרשנות ערבית, קלאסית, מצרית, איך שנרצה לדייק את זה, וזה בעצם פתח את האוזן הישראלית, ואם הגיע הדור של אייל גולן ושרית חדד ועומר אדם לימינו, זה כתוצר, אמנם עם הרבה הרבה גלגולים, אבל הגלגול הראשון זה תזמורת זוזו מוסה. אתה חושב שהם שמחים בתוצר הפופי החדשי? לא. הים תיכוני? לא. כבר אז הם לא היו שמחים, שזה היה הרבה פחות גרוע מהיום. אז אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, עד כמה עולם בתי הכנסת הספרדים ועולם הפיוט, הוא זה שתרם וששימר הן את הקהל והן את המבצעים והן את ההילה שסביב המוזיקה הערבית והמזרחית? זאת אומרת, אם לא היו, אם בבתי כנסת הספרדים היו שרים... שירים של חזנים מלחינים אשכנזיים או קלאסיים או נוצריים, האם המוזיקה הערבית הייתה בימינו אותו דבר, או שכל העולם החרדי והספרדי והמסורתי בבתי הכנסת והבקשות והפיוטים עזרו להנחלה הזאת לכלל הציבור הישראלי? תראה, יש לך שאלות ארוכות, גדולות היום, אבל בהתאם לזה גם התשובות. עולם, בואו נעשה הפרדה בין העולם הערבי, בעולם הערבי, לבין העולם הערבי פה במדינת ישראל. כמובן שהעולם הפיוט תרם, תורם, וככל הנראה גם יתרום, לעולם המוזיקה הערבית כאן בישראל. אני חייב להודות, אני תמיד אומר את זה, אף על פי שאני אישית לא באתי מעולם הפיוט. אמנם, גדלת בבתי כנסת הספרדים? כן, אבל אני לא ירושלמי במקור, אז אני לא בן אדם שגדל בבית כנסת עדס, או גדל על אדני הבקשות ושירת הפיוט, אני לעולם הפיוט התוודעתי רק בנערותי. שמעתי אום כולסום ועבד אלוהב ופריד אל-אטרש בערבית, ורק פתאום גיליתי שאו, יש ורסיות פיוטיות, ויש לך את החזן משה חבושה, ואת החזן יחזקאל ציון, והחזן דוד שירו, זאת אומרת, שעברתי תהליך... תהליך הפוך מרוב האנשים בז'אנר של... בז'אנר עולם הפיוט. אז, ואני חייב להודות, שעולם הפיוט תורם המון המון במיוחד במיוחד למגזר הדתי סלש חרדי סלש מסורתי, כי רוב המגזר הזה ואפילו יותר מרוב לא דוברי השפה הערבית. הם יכולים לשמוע את אום כולתום שר השיר והם לא באמת מבינים על מה היא שרה. היא שרה כרגע על כאב, היא שרה כרגע על שמחה, היא שרה כרגע על פגישה, היא שרה על פרידה. הם לא מבינים, נכון. הם רק מבינים את הלחן, במקרים מאוד מאוד מתקדמים מבינים את המקם, הם מבינים מוזיקלית מה הולך פה, הם לא מבינים טקסטואלית מה הולך פה, וקשה להם, הם יכולים להתחבר עד גבול מסוים. ברגע שיש לך את הגיור הזה שנקרא, של יפרח אלבי קיבל את יפרח וירבה, זה יותר קל להם לתקשר את זה, וללא ספק מה שקורה פה במדינת ישראל, שאתה תראה ילדים בבית כנסת עדס, בגיל 7 או 8, שרים לך דור, מה שלא קורה בשום מקום אחר בעולם, אני אומר לך את זה בוודאות, כבן אדם שעוסק בזה ביום יום שלו, וחוקר את זה גם במה שקורה מסביבנו, במדינות ערב הקרובות והרחוקות, מה שקורה פה בזכות עולם הפיוט, הוא דבר יוצא דופן, ואתה יכול לראות את זה בעצם בנגנים. אתה יכול להגיד בנגנים. על הילדים האלה שהם דור הניצחון שלנו. ללא ספק, דור הניצחון, הם היו כבר לפני 20 שנה. הדור של הילדים שלפני 20 שנה הם החזנים של היום, והדור של היום הם ככל הנראה, בעזרת השם, יהיו החזנים של עוד 20 שנה. וזה לא רק בעולם החזנות, זה גם זולג לעולם הנגינה ולעולם המוזיקה. אתה תראה היום שרוב הנגנים שמנגנים היום מוזיקה ערבית קלאסית, ואני בדגש על מוזיקה ערבית קלאסית ולא פיוז'ן, זה מוזיקאים שהתחילו בתור בחורים בישיבה,
ששמעו את אום קולטום ושמעו את חבושה ואת נהרי ואת העולם הזה, וגילו שאפשר לנגן על כינור או על קנון או על עוד, ולאט לאט יצאו מעולם הפיוט, לא במובן השלילי של המילה יציאה, אלא במובן של להתמקצע לכיוון של מוזיקה, ואתה תראה שהיום רוב הנגנים שמסביבנו, הנגנים הבכירים הטובים, הם תוצר של התהליך הזה של עולם הפיוט, שזה הפלוס הגדול שלו, יש לו גם מינוס, אם אתה רוצה נדבר גם על המינוס. אבל אני שואל גם מבחינת המוזיק, נגיד ברי סחרוף, אני לא חושב שהוא הכניס קנון לשירים שלו לפני שהוא עשה את אלבום הפיוטים שלו, את אדומי השפתות. הרבה אומנים, מיהוד בנאי ואומנים אחרים, הם כל הזמן מנסים לחזור לשורשיות שלהם לבתי הכנסת, ועל הדרך מכניסים את הכלים הערביים, מכניסים את הסלסולים הערביים, מכניסים לפעמים פייטנים או זמרים ערבים. זאת אומרת, יש פה תרומה לא רק של מי שגדל בערוגה של הבתי כנסת הדתית או החרדית, אלא גם אומני המיינסטרים ששאבו מהפיוטים את הגיוון הזה של המוזיקה הערבית, וזה הוטמע אצלם בכל ההרכבים ובכל התזמורות. תראה, הייתה פה תחייה מסוימת בתחילת שנות ה-90 של מוזיקה שהייתה מאוד שטחית במוזיקה הישראלית, והאומנים היותר מובילים שלה הבינו שצריך איזה משהו כדי לרגש אותה וכדי להרים את הרמה שלה. אז כמו שציינת, ברי סחרוף או אומנים בסדר גודל הזה, פתאום הכניסו קנון או עוד, או איזה פרזה מאיזה פיוט, לאו דווקא עם בטקסט של פיוט, וכמובן גם הקליטו אחר כך פיוטים בפרשנות אישית שלהם, עם העיבודים שלהם, כן? לעשות שיר משירת השבחות של יהודי עיראק, עם אקורדים של גיטרה, ועם ליווי של פסנתר, ועם פרשנות שונה לגמרי, שמאוד מאוד שונה מהמקור, ואפילו חוטאת למקור. אבל בכל זאת הם הרגישו את הצורך הזה, בגלל התחייה שהייתה בתחילת שנות ה-90, שבעצם הכניסה פתאום כלי כמו עוד למיינסטרים הישראלי, פתאום אתה שומע סאונד של נאי, של חליל הערבי, שלא היה לפני זה בשנות ה-80 וה-70 במוזיקה הישראלית, הייתה ככה בקטנה, כמו שציינתי, התמנון היתר, שדני סנדרסון פתח את זה קצת, ירדנה ארזי עשתה תקליט כזה שמדבר על מוזיקה ערבית בתחילת שנות ה-80, אבל ולאט לאט זה המשיך, עד שהיום אנחנו נשמע ליינים של קנון, במוזיקה ממש מיינסטרימית של זמרים בני דורנו. נכון, אז אני רוצה לסיים את הפרק, דיברנו על היתרונות, והזכרת שיש גם חסרון לדעתך בגלגול הזה שהמוזיקה הערבית עוברת דרך עולם הפיוט החוצה. אז נשמח לשמוע על זה. תראה, החיסרון הגדול הוא זה שמי שבא מעולם הפיוט, די בטוח ששם זה נגמר. ולא, שם זה אפילו לא רק מתחיל. במקרה הטוב זה יכול להתחיל, אבל זה ממש לא נגמר שם. אם אני יודע לעשות כאילו שם מלוכה בעשרה מקמים, אני יודע מקמים. אתה אומר, אתה לא יודע כלום. בדיוק. לא שאתה לא יודע כלום, אתה יודע, אבל ממש לא הכל. וזה לא נגמר רק במקם. כל העולם הזה, בכלל בשנים האחרונות, אנחנו רואים מין נהירה כזאת על ללמוד מקם, ללמוד מקם, כאילו זה איזה נוסחת אטום שחייבים ללמוד אותה, ואם לא נדע אותה, אז אנחנו לא בשטח. וזה לא נכון. זה תפיסת עולם שגויה שבאה לצערי מעולם הפיוט, ששם זה הרבה יותר חופשי והרבה יותר מופשט מבחינת חוקיות של מוזיקה. אתה יכול לשיר את השיר הכי מורכב בעולם של עבד אל-והאב בבית כנסת, והוא יהיה מנוטרל ומופשט מכל חוק מוזיקה אפשרי. הוא לא יהיה מבחינה ריתמית נכון, הוא לא יהיה במסגרת הקצבית, הוא לא יהיה הרבה פעמים מבחינת מקם בצורה מדויקת. וכל זה כי זה באווירה הרבה יותר חופשית של בית כנסת, שזה טוב לתפילה, אבל אי אפשר להשליך על זה שאם אני חזן טוב, או אני מפייט טוב בבית הכנסת, אני גם זמר, או אני גם מוזיקאי שיכול לעמוד על במה עם נגנים. זה שני עולמות שונים שברוב הניסיונות לא נפגשו. אז מבחינה ריתמית, מבחינת משקלים, מבחינת מקם, אפשר אולי לא לדייק, אבל השאלה אם זה כל הבעייתיות של עולם הפיוט, כי אם פייטן רוצה לדייק, הוא יכול לשמוע שוב ושוב, ולהבין ולשבת על הקצב, זה לא כל כך מופרך. אז אני אשמח להבין ממך יותר לעומק, איך, נשאל אחרת, במקום מה לא טוב, אלא איך בן אדם שהוא מגיע מעולם הפיוט והמקם, ורוצה להרחיב את אופקיו ולהיות מקצועי, מה הוא צריך לדעת ומה הוא צריך ללמוד, ואיפה הוא צריך לחפש את התשובות. אבל בגלל שזה נושא חדש, אנחנו נעבור לפרק הבא. עד כאן אז לעכשיו, ותודה רבה.